מועדים לשמחה וחג שמח לכל קהילת שחרית, תלמידים, מורים, הורים וכל הצוות. אני שלום זרביב, מורה להיסטוריה ואזרחות, חותמיסט ודוקטור למדע המדינה, ואני שמח להציג בפניכם את האושפיזין שלי לסוכות. הדמות ההיסטורית שבחרתי לארח בסוכתי כאושפיזין הוא רבי מסעוד אל-חסיד זגביב. אל-חסיד הוא אחד הדמויות הרוחניות החשובות והטרגיות בהיסטוריה של אלג'יריה ובכלל במזרח המגרב. לפני 368 שנים הוא ייסד את אחת השושלות החשובות ביותר באלג'יריה, ואני הקטן זכיתי להימנות מצאצאיו. אז כדי לספר את סיפורו המופלא של רבי מסעוד זגביב אל-חסיד, אני מזמין אתכם לנסוע איתי בזמן ובמקום לעיר קוסטנטין שבאלג'יריה. העיר קוסטנטין, המכונה גם עיר הגשרים, היא העיר השלישית בגודלה באלג'יריה, אחרי הבירה אלג'יר והעיר אורן. במאות ה-15 וה-16, בעקבות הגעת מגורשי ספרד וצאצאיהם לאזור, זכתה העיר לעדנה רוחנית, תוך שהיא הופכת למרכז רוחני שוקק ואבן שואבת עבור כל קהילות המגרב, ממרוקו במערב ועד לטוניסיה במזרח. הקהילה היהודית של העיר הונהגה בתקופה זו על ידי רבנים חשובים ובולטים, כמו רבי מימון נג'אר, בעל קונטרס מנהגות, רבי משה בר שלמה אלוש, חכם יוסף בן מניר החסיד, והרב הנערץ משה מועדי, בעל הישיר משה, שגם ממנו צמחה שושלת רבנים מאוד מפוארת. אל תוך הקונטקסט ההיסטורי המרתק הזה נכנס האושפיזין שלנו, חכם מסעוד זרביב אל-חסיד, מייסד השושלת של משפחתי. חכם מסעוד נולד בשנת 1655 בעיר קוסטנטין, וכבר בבחרותו הוא הופך לתלמידו המובהק ובן טיפוחיו של הרב משה מועדי, אז רבה הראשי, הכריזמטי והכל יכול של העיר. לאחר מותו, חכם מסעוד אל-חסיד הירש אותו ויהפוך לרבה הראשי של העיר. אל-חסיד ירכוש בניין ברובע מקד אל-חוט ויסב אותו לבית כנסת אשר תיקרא על שמו. צאצאיו, בני משפחתי, יכהנו כרבניו של בית הכנסת על שם מסעוד אל-חסיד ושל העיר עד לגירושם הסופי מאלג'יריה ב-1962. צאצאיו הבולטים של אל-חסיד הם חכם פרד חלימי, אשר ישמש כרבה הראשי של קונסטנטין למשך 60 שנה, ואביו, חכם אברהם חלימי, המכונה גם סידי בהא, שהוא גם סבא רבא של סבי, שכתב ספרים רבים ופירושים נפלאים על המקרא. אמנם רבי מסעוד זרביב נולד במקום הנכון מבחינה רוחנית, אבל הזמן מבחינה הפוליטית והחברתית היה בלשון המעטה רחוק מלהיות נכון עבורו. בשנים אלו סבלה אלג'יריה, שהייתה תחת שלטון עות'מאני, מיציבות פוליטית וחברתית קשה, כתוצאה מרפורמות שערערו את יציבות השלטונות המקומיים. בתוך הכאוס השלטוני הזה, מצבם של היהודים התדרדר מאוד, והם סבלו מרדיפות, פרעות והשפלות. בהתאם לרוח התקופה, מסכת חייו של חכם מסעוד זרביב אל-חסיד אף היא הייתה רצופה תלאות וייסורים. חכם מסעוד גם שקל את כל 14 ילדיו, זה אחר זה. לאחר אובדן ילדיו, הוא חיבר את ספרו המפורסם זרע האמת. בספרו הוא מסביר את המוטיבציה לכתיבת הספר. אם אין לי פרי מזרע גופי, לפחות יהיה לי פרי מזרע מעשה ידיי, זרע אמת, הוא כתב. במהלך כתיבת הספר, בעודו חולה מאוד ונפשו תשושה, הוא זוכה בזרע בר קיימא, ושני בנים נולדים לו. שניהם יחיו והמשיכו את דרכו. לבנו הראשון הוא קורא בנימין, ולשני, שנולד בסביבות 1695, הוא קורא שלום, נהגה אז שלום. הרב שלום מייסד את שושלת רבני שלום זרביב. אני אומנם אינני רב, אך גם אני ירשתי שם זה, שלום זרביב. אם כך, מתוך ייסורי כתיבת הספר זרע האמת, תקום אחת השושלות החשובות והמרתקות בתולדות יהדות אלג'יריה. מסכת תלאותיו של חכם מסעוד זרביב אל-חסיד לא מסתיימת כאן. בערוב ימיו הוא נאסר על ידי השלטונות העות'מאנים בעקבות עלילת שווא.
הרב נידון ל400 מלקות במקל עץ. באורח פלא שורד חכם מסעוד זרביב את העונש האכזרי והמצמית. בספרו הוא מעיד על ייסוריו בקבלת המלקות. בטלו הטוחנות, ואפסו הכוחות, וחשכו הרועות. הישרדותו מתופת המלקות הפכה לפלא גם בעיני המוסלמים, אשר גם הם החלו לראות בו סמל לדמות מופת ונס. את ספרו זרע האמת סיים הרב לכתוב ביום ט"ו באדר, חג פורים תשע"ה 1715, אך הספר ראה אור בדפוס רק שנים רבות לאחר מותו בשנת תריה 1851, בעיר ליבורנו על ידי חכם חביב טולדנו, אשר התפעל מעומק בכתיבתו ורוחב אופקיו ועילת הקדושה והנס שאפפה את כתב היד באלג'יריה. חכם חביב טולדנו פותח בשמו את הספר בפסוק חביב אדם שנברא בצלם. חכם מסעוד זגביב אל-חסיד החזיר את נשמתו מיוסרת לבוראו בשנת 1715, ושני בניו החיים ירשו אותו ואת פועלו. בנו בנימין נפטר כ7 שנים לאחר מכן, ובנו השני רבי שלום זרביב המשיך את דרכו ומורשתו עד לפטירתו ב-1740. ברבות השנים הפך ציון הקבר של חכם מסעוד בקוסטנטין, שאתם יכולים לראות פה בתמונה, למקום תפילה ותחנונים ולמוקד עלייה לרגל מכל קצוות אלג'יריה והמגרב, יהודים ומוסלמים כאחד. ב-14 במאי 1970 הועלו עצמותיו של חכם מסעוד זגביב אל-חסיד לישראל דרך צרפת ונטמנו בבית העלמין בהר הזיתים. יחד עמו נקברו גם עצמות שני תלמידיו ו3 מבני משפחת תנוג'י. מאז ועד היום מתקיימת בתאריך ח' באייר הילולה לזכרו, ומאמיניו ומכירי דרכו עולים לרגל קברו בהר הזיתים להתפלל על מחוביהם וסבלותיהם. שמחתי מאוד להציג את האושפזין שלי, חכם מסעוד אל-חסיד זגביב, ואני מאחל לכולם חג שמח, מהנה וטעים. תודה רבה.